רותם שומעת? וואו. וואי, אין לי מושג מאיפה להתחיל, אני מבטלת לו. את ממש לא מבטלת לו. אני 22 שנה מחכה לרגע הזה, את לא הורסת לי את זה עכשיו. אנחנו מכירות מהתיכון רק? נו, תקשיבי, אני כאן עכשיו. תשאלי אותי מה שאת רוצה לדעת, יאללה. כמה זה כואב. לי זה לא כאב, אבל כן, יש לי חברות שממש סובלו מזה. אבל תשמעי, פשוט צריכה להיות רטובה והכל יעבור בקלות, אל תהיי בלחץ מזה. מה רטובה? כאילו, להתקלח לפני. לא. כאילו, כן, תתקלחי לפני, שאלו אותי מסריחה, אבל וואו, אוקיי. תקשיבי, כשאני אומרת רטובה, אני מתכוונת לזה כשאנחנו חרמניות, אז התותה שם למטה היא רטובה, אוקיי? ואז כשהוא חודר אלייך, אז זה פחות כואב, הבנת? מגבונים. שיהיה לך מגבונים ליד המיטה בשלוף. למה מגוונים? שמחי עליי, את תודי לי. אוקיי, אבל מה אם אני לא אצליח להיות רטובה? תקני חומר סיכה. מה זה? הנה. זה חומר סיכה. את שמה את זה שם למטה, ואז זה פשוט עובר חלק. את מסתובבת עם הדבר הזה בתיק שלך? מה את מסתכלת עליי ככה? היא צריכה להיות מוכנה לכל תרחיש. אוקיי. תגידי, יש מצב אני שומעת את זה? את יודעת לי קשה. לא. זה שלי, תקני לך אחד משלך. וגם אמרתי לך, ליבי, את פשוט צריכה שזה יבוא לך טבעי. תתמזמזו, אוקיי? תתחילו להתמזמז. ואז הוא יכול לנשק אותך בצוואר, הוא יכול לאט לאט לרדת. אתם יכולים גם לשים איזה מוזיקה סקסית כזאת. וואי, ואז הוא יכול להתחיל לנשק אותך גם נשיקות למטה, ואז הוא יכול גם לרדת לך, אוקיי? ואז להכניס לך אצבעות, ואז את חייבת סט סקסי. חזייה בתחתונים סקסיות. מה יש לך? מה, את צריכה סט סקסי? אנחנו נוסיף לך סט סקסי, זה לא בעיה. לא, זה לא זה. אז? לא. באמת? יו, אני לא מאמינה, ארגנת לו טיול ביער? די, נו. רק שלא ילך לאיבוד שם באמזונס, In the jungle, the mighty jungle, the tuta sleeps tonight. In the jungle, the mighty jungle, the tuta sleeps. את מוכנה לסתום? מה אני עושה עכשיו? תירגעי כבר, יש לך עצבות? תגידי, זה ממש יכאב? לא, מה פתאום, זה הכי בקטנה. נו, את רואה שזה לא כזה כאב, אמרתי לך, את סתם פחדת. טוב, חיים שלי, יאללה, אז שיהיה לך המון בהצלחה. תהיי רגועה, תשכחי לנשום. וואי, חכי שתהיה לך אורגזמה. תחושה כל כך מדהימה. אל תשכחי להתקשר לשנייה. סבבה? ביי ביי.